שלום לכולכם, שלום, שלום לכולם, שלום הרב אמנון. פרשת כי תבוא, אנחנו עוסקים בברכה והכללה, ושנה שעברה עסקנו בברכה, אז אולי נעסוק קצת בכללה היום, כי בכל זאת היא זוכה להרבה יותר עריכות בפרשה שלנו. ואני רוצה לשאול שאלה, כשאנחנו קוראים את רצף הכללות שיש כאן, הוא שונה באופן מהותי ממה שיש לנו בפרשת בחוקותיי. פרשת בחוקותיי יש איזושהי מבניות כזאת. אם לא תשמעו לי, אז כך וכך. ואם עד אלה לא תשמעו לי, ויאספתי לי עשרה אתכם. ואם לא תשמעו לי, אז עוד יותר ועוד יותר. וכל הזמן מופיע מבנה כזה, שאם לא תשמעו לי, עוד שבע על חטאותיכם. עד שמגיעים אל השיא. לעומת זאת, בפרשת כי תבוא, יש ככה איזה אוסף של קללות בלתי פוסק, רצף אחד ארוך, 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 שאני לא מצליח למצוא בו איזשהו סדר. אנחנו מתחילים אחרי הארורים בישלח השם בך את המערה, את המאומה, את המגערת בכל משלח ידעי, עד עובדך מהר, ואז ידבק השם בך את הדבר, ואז שחפת, אני סתם מדלג 20 פסוקים, והיית משוגע מראה עיניך יקחה השם בשכין רע. אז מהדבר ועד השכין עוברים איזה 15 פסוקים, ואנחנו עדיין באותו מבנה. מה הסדר בקללות, אם בכלל יש סדר? רק תיקון אחד קטן לשאלתך. כן. נכון שיש פה 98 קללות, אבל אני רוצה לתקן את מה שאתה אמרת, שזה רצף בלתי פוסק. הוא פוסק. הוא פוסק. אחר כך תבוא ברכה. אכן. בפרשת ניצבים. לגוף העניין, יש כאן מבנה. אני מסכים שזה לא מבנה שנראה על פניו, מבחינה ספרותית, סיסטמטי, כמו בפרשת בחוקותיי, אבל יש פה מבנה תוכני ברור וחד משמעי, ואני הייתי הולך לפסוק במקום אחר, ואני חושב שזה קשור לכאן, וזה הפסוק אומר, והיה אם שמוע תשמע לכל השם אלוהיך, והזנת למצוותיו, וישר בעיניו תעשה, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. גם כאן ההתחלה היא דומה מאוד, והיה אם שמוע תשמע בכל השם אלוהיך, שם זה לכל השם אלוהיך, והיה אם שמוע תשמע, וכאן זה גם והיה אם לא תשמע, אז זה התורה דילגה שם. מה שאומר שאולי מה שכתבה שם התורה זה רק איזשהו קיצור של דבר שלם יותר. וכשהתורה אמרה, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, אפילו ניקח את הפסוקים שאתה הזכרת באופן לגמרי מקרי. ידבק השם בך את הדבר. כן, יקחה השם בשכין רע. כן, כשאתה אומר, והיית ממשש בצהריים כאשר ממשש העיוור באפלה. כשאתה אומר, ייתן השם את מטר רצחה אבק ואפר, ואתה רואה פה את מכות דבר, ושכין, וחושך, וברד, ואגב, לדעתי, מכת ברד לא הייתה גושי קרח, הייתה באמת אבנים, אבל לא נדבר על זה כרגע. מה שמקביל כאן לאבק ואפר, וניתן להביא כאן את כל המכות, כולל כמובן מכת בכורות, שקיימת פה בצורה קשה מאוד, ויש לך כל מכות מצרים, והתורה תאמר במפורש, כן, היא אומרת, יקחה השם בשכין מצרים, אבל היא אומרת אחר כך, והשיב בך את כל מדווה מצרים אשר יגור אותם מפניהם. התורה משתמשת במילים, והיו בך לאות ולמופת, ולזרחת עולם, המושגים, אות ומופת, לוקחים לנו כמובן כל הזמן מיציאת מצרים, וכמובן החתימה שאי אפשר להתעלם ממנה, ושיבך אדוני מצרים באוניות, בדרך אשר אמרתי לך, לא תוסיף עוד לראותה, והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות ואין קונה. כלומר, יש כאן אמירה, אתם יצאתם ממצרים. ושוב, רמזתי כבר שלעניות דעתי, הכללה הזאת ביסודה קדמה לפרשת בחוקותיי, נאמרה בגדול בברית שנכרתה במראה, ורק נכתבה כאן בצורה מפורטת, כאשר שם היא נאמרה בצורה מקוצרת. וזוהי הברית על יציאת מצרים, אתה יצאת ממצרים למטרה מסוימת וברורה, ואם אתה לא תקיים את המטרה שבשבילה יצאת ממצרים, אתה חוזר לשם או אתה חוזר לכל המכות? אני מזכיר שביציאת מצרים, התורה אמרה, שלח את עמי ויעבדוני אצלנו. אנחנו קיצצנו לשמחת, לסיסמת, שלח את עמי. או let my people go, אין בתורה הדבר.
יציאת מצרים זה שלח את עמי ויעבדוני, אם אתם לא מקיימים את ויעבדוני, חלילה אתה חוזר לשם, כמו שקרה לדאבוננו בירמיהו, שבסופו של דבר חזרו לארץ מצרים, ושם הלכו לאיבוד, השם ירחם מה שקרה שם. והנה, כאן התורה מביאה את זה לעומת, ולכן אני בא ואני אומר שהברכות והכללות בפרשת בחוקותיי באופן עקרוני מאוחרות יותר. זוהי ברית על נתינת הארץ, ולכן כולה נאמרת שם על מצוות שמיטה ויובל, והתורה אומרת אז תרצה ארץ את שבתותיה. ועכשיו נלך לפסוקים שאתה הזכרת כל הזמן, שבע כחטאותיכם, שבע כחטאותיכם, שבע כחטאותיכם, להזכיר לנו את השנה השביעית, שאם אתם מחללים אותה, אז תשבת הארץ וקצת את שבתותיה, כל ימי הושמת תשבות את אשר לא שבתה בשבתותיכם, בשבתיכם עליה. כל הדברים האלה קשורים לברית על נתינת הארץ. שני דברים עשה לנו הקדוש ברוך הוא, הוציא אותנו ממצרים, לתת לכם את הארץ הזאת לרשתה. כלומר, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, נתן לנו את הארץ. הברית על יציאת מצרים, זה מה שנאמר כאן הברכות והכללות האלה. הברית על מתן הארץ, זוהי הברית של פרשת בחוקותיי, שנאמרת על מצוות השביעית והשמיטה, ולכן נזכר שם ונרמז שם כל הזמן העניין הזה של שבע כחטאותיכם. שתי הבריתות האלה, אנחנו אחוזים בשתיהם, גם הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, גם נתן לנו את הארץ הזאת. וערב שנת השמיטה, אז אנחנו יכולים לחתום בסיום של הפרשה שם בהר, שנזכה גם וזכרתי להם ברית ראשונים, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לעיני הגויים, להיות להם לאלוהים, אני אדוני, וזה כולל גם את שני הדברים, הוצאתי אותם מארץ מצרים, וגם על מנת להיות להם לאלוהים בארץ ישראל. בסדר, נכון מאוד, אמן ואמן. שבת שלום ומבורך.